שלום, אנחנו מסיימים סדר נשים, מסכת קידושין, סוף ספר הסדר, והסדר הבא נזיקין. בהצלחה. ביי. מסכת קידושין, פרק א', משנה א'. האישה נקנית בשלוש דרכים, וקונה את עצמה בשתי דרכים. נקנית בכסף, בשטר ובביאה. בכסף, בית שמאי אומרים, בדינר ובשווה דינר. ובית הלל אומרים, בפרוטה ובשווה פרוטה. וכמה היא פרוטה? אחד משמונה באיסר האיטלקי. וקונה את עצמה בגט ובמיתת הבעל. היבמה נקנית בביאה, וקונה את עצמה בחריצה ובמיתת היבם. משנה ב'. עבד עברי נקנה בכסף ובשטר, וקונה את עצמו בשנים וביובל ובגרעון כסף. יתרה עליו אמה העברייה, שקונה את עצמה בסימנין. הנרצע נקנה ברציעה, וקונה את עצמו ביובל ובמיתת האדון. משנה ג'. עבד כנעני נקנה בכסף ובשטר ובחזקה, וקונה את עצמו בכסף על ידי אחרים, ובשטר על ידי עצמו. דברי רבי מאיר. וחכמים אומרים, בכסף על ידי עצמו, ובשטר על ידי אחרים, ובלבד שיהיה הכסף משל אחרים. משנה ד'. בהמה גסה נקנית במסירה, והדקה בהגבהה. דברי רבי מאיר ורבי אליעזר. וחכמים אומרים, בהמה דקה נקנית במשיכה. משנה ה'. נכסים שיש להם אחריות נקנין בכסף ובשטר ובחזקה, ושאין להם אחריות אין נקנין אלא במשיכה. נכסים שאין להם אחריות נקנין עם נכסים שיש להם אחריות בכסף ובשטר ובחזקה, וזוקקין נכסים שאין להם אחריות את הנכסים שיש להם אחריות לשבע עליהן. משנה ו'. כל הנעשה דמים באחר, כיוון שזכה זה, נתחייב זה בחליפיו. כיצד? החליף שור בפרה או חמור בשור, כיוון שזכה זה, נתחייב זה בחליפיו. רשות הגבוה בכסף, רשות ההדיוט בחזקה. אמירתו לגבוה, כמסירתו להדיוט. משנה ז'. כל מצוות הבן על האב, אנשים חייבים ונשים פטורות. וכל מצוות האב על הבן, אחד אנשים ואחד נשים חייבים. וכל מצוות עשה שהזמן גרמה, אנשים חייבים ונשים פטורות. וכל מצוות עשה שלא הזמן גרמה, אחד אנשים ואחד נשים חייבים. וכל מצוות לא תעשה, בין שהזמן גרמה, בין שלא הזמן גרמה, אחד אנשים ואחד נשים חייבים, חוץ מבל תשחית ובל תקיף ובל תטמא למתים. משנה ח'. הסמיכות והתנופות וההגשות והקמיצות וההקטרות והמליקות וההזעות והקבלות נוהגין באנשים ולא בנשים, חוץ ממנחת סוטה ונזירה שהן מניפות. משנה ט'. כל מצווה שהיא תלויה בארץ אינה נוהגת אלא בארץ, ושאינה תלויה בארץ נוהגת בין בארץ בין בחוץ על הארץ, חוץ מן העורלה וכלאיים. רבי אליעזר אומר, אף מן החדש. משנה י'. כל העושה מצווה אחת מטיבין לו ומאריכין לו ימיו ונוחל את הארץ, וכל שאינו עושה מצווה אחת אין מטיבין לו ואין מאריכין לו ימיו ואינו נוחל את הארץ. כל שישנו במקרא ובמשנה ובדרך ארץ לא במהרה הוא חוטא, שנאמר והחוט המשולש לא במהרה ינתק. וכל שאינו לא במקרא ולא במשנה ולא בדרך ארץ אינו מן היישוב. פרק ב'. משנה א'. האיש מקדש בו ובשלוחו, האישה מתקדשת בה ובשלוחה.
האיש מקדש את ביתו כשהיא נערה, בו ובשלוחו. האומר לאישה, התקדשי לי בתמרה זו, התקדשי לי בזו, אם יש באחת מהן שווה פירותה מקודשת, ואם לאו, אינה מקודשת. בזו ובזו ובזו, אם יש שווה פירותה בכולן, מקודשת, ואם לאו, אינה מקודשת. הייתה אוכלת ראשונה, אינה מקודשת, עד שיהיה באחת מהן שווה פירותה. משנה ב' התקדשי לי בכוס זה של יין, ונמצא של דבש ונמצא של יין, בדינר זה של כסף ונמצא של זהב ונמצא של כסף, על מנת שאני עשיר ונמצא עני ונמצא עשיר, אינה מקודשת. בשמעון אומר, אם יטעה לשבח מקודשת. משנה ג' על מנת שאני כהן ונמצא לוי ונמצא כהן, נתין ונמצא ממזר ונמצא נתין, בן עיר ונמצא בן קרח ונמצא בן עיר, על מנת שביתי קרוב למרחץ ונמצא רחוק ונמצא קרוב, על מנת שיש לי בת או שפחה גדלת ואין לו, או על מנת שאין לי ויש לו, על מנת שאין לי בנים ויש לו, או על מנת שיש לי ואין לו, ובכולם, אף על פי שאמרה, בליבי היה להתקדש לו, אף על פי כן אינה מקודשת. וכן היא שהתעתו. משנה ד' האומר לשלוחו רוצה וקדש לאישה פלונית במקום פלוני, והלך וקידשה במקום אחר, אינה מקודשת. הרי היא במקום פלוני וקידשה במקום אחר, הרי זו מקודשת. משנה ה' המקדש את האישה על מנת שאין עליה נדרים, ונמצאו עליה נדרים, אינה מקודשת. כי נסח סתם ונמצאו עליה נדרים, תצא שלא בכתובה, על מנת שאין עליה מומין, ונמצאו בה מומין, אינה מקודשת. כי נסח סתם ונמצאו בה מומין, תצא שלא בכתובה. כל המומין הפוסלין בכהנים, פוסלים בנשים. משנה ו' המקדש שתי נשים בשווה פירותה, או אישה אחת בפחות משווה פירותה, אף על פי ששלח סבלונות לאחר מכאן, אינה מקודשת, שמחמת קידושים הראשונים שלח, וכן קטן שקידש. משנה ז' המקדש אישה וביתה, או אישה ואחותה כאחת, אינן מקודשות, ומעשה בחמש נשים ובהן שתי אחיות, וליקט אחד כלכלה של תאנים, ושל להם הייתה, ושל שבעית הייתה, ואמר, הרי כולכם מקודשות לי בכלכלה זו. וקיבלה אחת מהן על ידי כולן, ואמרו חכמים, אין האחיות מקודשות. משנה ח' המקדש בחלקו, בין בקודשי קדשים, בין קדשים קלים, אינה מקודשת. במעשר שני, בין שוגג בין מזיד, לא קידש. דברי רבי מאיר. רבי יהודה אומר, בשוגג לא קידש, במזיד קידש. ובהקדש, במזיד קידש. ובשוגג לא קידש. דברי רבי מאיר. רבי יהודה אומר, בשוגג קידש, במזיד לא קידש. משנה ט' המקדש בעורלה, בחלאי הכרם, בשור הנסקל, ובעגלה ערופה, בציפורי מצורע, ובשער נזיר, ופטר חמור, ובשר בחלב, וחולין שנשחטו בעזרה, אינה מקודשת. מחרן וקידש בדמיהן, מקודשת. משנה י' המקדש בתרומות ובמעשרות ובמתנות ובמי חטאת ובאפר חטאת, הרי זו מקודשת, ואפילו ישראל. פרק ג' משנה א' האומר לחברו, צא וקדש לי אישה פלונית, והלך וקידשה לעצמו, מקודשת. וכן האומר לאישה, הרי את מקודשת לי לאחר 30 יום, ובא אחר וקידשה בתוך 30 יום, מקודשת לשני. בת ישראל לכהן, תאכל בתרומה, מעכשיו ולאחר 30 יום, ובא אחר וקידשה בתוך 30 יום, מקודשת ואינה מקודשת. בת ישראל לכהן, ובת כהן לישראל, לא תאכל בתרומה. לא תאכל בתרומה. האומר לאישה, הרי את מקודשת לי על מנת שאתן לך 200 זוז, הרי זו מקודשת והוא ייתן. על מנת שאתן לך מכאן ועד 30 יום, נתן לה בתוך 30 מקודשת. ואם לאו,
אינה מקודשת. על מנת שיש לי 200 זוז, הרי זו מקודשת ויש לו. על מנת שיראך 200 זוז, הרי זו מקודשת ויראה לה. ואם הראה על השולחן, אינה מקודשת. על מנת שיש לי בית קור עפר, הרי זו מקודשת ויש לו. על מנת שיש לי במקום פלוני, אם יש לו באותו מקום, מקודשת, ואם לאו, אינה מקודשת. על מנת שיראך בית קור עפר, הרי זו מקודשת ויראנה. ואם הראה בבקעה, אינה מקודשת. משנה ד' רבי מאיר אומר, כל תנאי שאינו כתנאי בני גד ובני ראובן אינו תנאי, שנאמר, ויאמר משה עליהם, אם יעברו בני גד ובני ראובן, וכתיב, ואם לא יעברו חלוצים. רבי חנינא בן גמליאל אומר, צריך היה הדבר לאומרו, שאלמלא כן, יש במשמע שאפילו בארץ כנען לא ינחלו. משנה המקדש את האישה ואמר כסבור הייתי שהיא כהנת, והרי היא לוויה, לוויה והרי היא כהנת, ענייה והרי היא עשירה, עשירה והרי היא ענייה, הרי זו מקודשת. מפני שלא התעתו. האומר לאישה, הרי את מקודשת לי לאחר שאת גייר, או לאחר שתגיירי, לאחר שאשתחרר, או לאחר שתשתחררי, לאחר שימות בעלך, או לאחר שתמות אחותך, לאחר שיחלוץ לך יבמך, אינה מקודשת. וכן האומר לחברו, אם ילדה אשתך נקבה, הרי היא מקודשת לי, אינה מקודשת. אם הייתה אשת חברו מעוברת, והוכר עוברה, דבריו קיימין, ואם ילדה נקבה מקודשת. משנה ו' האומר לאישה, הרי את מקודשת לי על מנת שאדבר עלייך לשלטון, ועשה עמך כפועל. דיבר עליה לשלטון, ועשה עמך כפועל מקודשת. ואם לאו, אינה מקודשת. על מנת שירצה אבא רצה האב מקודשת, ואם לאו, אינה מקודשת. מת האב הרי זו מקודשת. מת הבן מלמדין האב לומר שאינו רוצה. משנה ז' קידשתי את ביתי ואיני יודע למי קידשתיה. ובא אחד ואמר אני קידשתיה, נאמן. זה אמר אני קידשתיה וזה אמר אני קידשתיה, שניהם נותנים גט. ואם רצו, אחד נותן גט ואחד כונס. משנה ח' קידשתי את ביתי, קידשתיה וגרשתיה כשהיא קטנה, והרי היא קטנה, נאמן. קידשתיה וגרשתיה כשהיא קטנה, והרי היא גדולה, אינו נאמן. נשבט ופדיתיה, בין שהיא קטנה, בין שהיא גדולה, אינו נאמן. מי שאמר בשעת מיתתו יש לי בנים, נאמן. יש לי אחים, אינו נאמן. המקדש את ביתו סתם, אין הבוגרות בכלל. משנה ט' מי שיש לו שני חיתי בנות משתי נשים, ואמר קידשתי את ביתי הגדולה ואיני יודע אם גדולה שבגדולות, או גדולה שבקטנות, או קטנה שבגדולות שהיא גדולה מן הגדולה שבקטנות, כולן אסורות, חוץ מן הקטנה שבקטנות. דברי רבי מאיר. רבי יוסי אומר כולן מותרות חוץ מן הגדולה שבגדולות. קידשתי את ביתי הקטנה ואיני יודע אם קטנה שבקטנות או קטנה שבגדולות, או גדולה שבקטנות שהיא קטנה מן הקטנות שבגדולות, כולן אסורות, חוץ מן הגדולה שבגדולות. דברי רבי מאיר. רבי יוסי אומר כולן מותרות חוץ מן הקטנה שבקטנות. משנה י' האומר לאישה קידשתיך, והיא אומרת לא קידשתני. הוא אסור בקרובותיה והיא מותרת בקרוביו. היא אומרת קידשתני והוא אומר לא קידשתיך, הוא מותר בקרובותיה והיא אסורה בקרוביו. קידשתיך והיא אומרת לא קידשת אלא ביתי, הוא אסור בקרובות גדולה וגדולה מותרת בקרוביו. הוא מותר בקרובות קטנה וקטנה מותרת בקרוביו. משנה י' קידשתי את ביתך והיא אומרת לא קידשת אלא אותי, הוא אסור בקרובות קטנה וקטנה מותרת בקרוביו. הוא מותר בקרובות גדולה וגדולה אסורה בקרוביו. משנה י' כל מקום שיש קידושין ואין עבירה, הוולד הולך אחר הזכר. ואיזה? זו כהנת, לוויה וישראלית שנישאו לכהן וללוי ולישראל. בכל מקום שיש קידושין ויש עבירה, הוולד הולך אחר הפגום. ואיזו? זו אלמנה לכהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן אדיוט,
ממזרת ונתינה לישראל, בת ישראל לממזר ולנתין, וכל מי שאין לה עליו קידושין, אבל יש לה על אחרים קידושין, הוולד ממזר. ואיזה? זה הבא על אחת מכל העריות שבתורה. וכל מי שאין לה, לא עליו ולא על אחרים קידושין, הוולד כמותה. ואיזה? זה ולד שפחה ונוכרית. משנה י"ג, רבי טרפון אומר, יכולים ממזרים להתטהר. כיצד? ממזר שנשא שפחה, הוולד עבד. שחררו נמצא הבן בן חורין. רבי אליעזר אומר, הרי זה עבד ממזר. פרק ד' משנה א', 10 יוחסין עלו מבבל, כהני לוויי ישראלי, חללי גרי וחרורי ממזרי, נתיני שתוקה ואסופה. כהני לוויי וישראלי מותרים לבוא זה בזה. ישראלי חללי גרי וחרורי מותרים לבוא זה בזה. גרי וחרורי ממזרי ונתיני שתוקה ואסופה, כולם מותרים לבוא זה בזה. משנה ב', ואלו הם שתוקה, כל שהוא מכיר את אמו ואינו מכיר את אביו. הסופה, כל שנאסף מן השוק ואינו מכיר לא אביו ולא אמו. אבא שאול היה קורא לשתוקה בדוקה. משנה ג', כל האסורים לבוא בקהל מותרים לבוא זה בזה. רבי יהודה אוסר. רבי אליעזר אומר, ודאן בוודאן מותר. ודאן בספקן וספקן בספקן אסור. ואלו הן הספקות שתוקי, אסופי וחותי. משנה ד', הנושא אישה כהנת צריך לבדוק אחריה 4 אמהות שהן שמונה. אמה ואם אמה, ואם אבי אמה ואמה, ואם אביה ואמה, ואם אבי אביה ואמה. לוויה וישראלית מוסיפין עליהן עוד אחד. משנה ה', אין בודקין לא מן המזבח ולמעלה ולא מן הדוכן ולמעלה ולא מן סנהדרין ולמעלה. וכל שהוחזקו אבותיו משוטרי הרבים וגבאי צדקה מסיעין לכהונה ואין צריך לבדוק אחריהן. רבי יוסי אומר, אף מי שהיה חתום עד שהיה חתום בערכי הישנה של ציפורי. רבי חיינה בן אנטיגנוס אומר, אף מי שהיה מוכתב באסתרתיה של מלך. משנה ו', בת חלל זכר פסולה מן הכהונה לעולם. ישראל שנשא חללה ביתו חשרה לכהונה. חלל שנשא בת ישראל ביתו פסולה לכהונה. רבי יהודה אומר, בת גר זכר כבת חלל זכר. משנה ז', רבי אליעזר בן יעקב אומר, ישראל שנשא גיורת ביתו חשרה לכהונה. וגר שנשא בת ישראל ביתו חשרה לכהונה. אבל גר שנשא גיורת ביתו פסולה לכהונה. 1 גר ו1 עבדים משוחררים, אפילו עד 10 דורות, עד שתהא אמו מישראל. רבי יוסי אומר, אף גר שנשא גיורת ביתו חשרה לכהונה. משנה ח', האומר בני זה ממזר, אינו נאמן. ואפילו שניהם אומרים על העובר שבמעי הממזר הוא, אינם נאמנים. רבי יהודה אומר נאמנים. משנה ט', מי שנתן רשות לשלוחו לקדש את ביתו, והלכו וקידשה, אם שלא קדמו, קידושיו קידושין, ואם של שילוחו קדמו, קידושיו קידושין. ואם אינו ידוע, שניהם נותנים גט, ואם רצו, אחד נותן גט ואחד כונס. וכן האישה שנתנה רשות לשלוחה לקדשה, והלכה וקידשה את עצמה, אם שלה קדמו, קידושיה קידושין, ואם של שילוחה קדמו, קידושיו קידושין. ואם אינו ידוע, שניהם נותנים לה גט, ואם רצו, אחד נותן גט ואחד כונס. משנה י', מי שיצא הוא ואשתו למדינת הים, ובא הוא ואשתו ובניו ואמר, אישה שיצאה עמי למדינת הים, הרי היא זו ואלו בניה, אין צריך להביא ראיה, לא על האישה ולא על הבנים. מתה ואלו בניה, מביא ראיה על הבנים ואינו מביא ראיה על האישה. משנה י' אישה נסעתי במדינת הים, הרי זו ואלו בניה, מביא ראיה על האישה ואין צריך להביא ראיה על הבנים. מתה ואלו בניה, צריך להביא ראיה על האישה ועל הבנים. משנה י' לא יתייחד אדם עם שתי נשים, אבל אישה אחת מתייחדת עם שני אנשים. רבי שמעון אומר, אף איש אחד מתייחד עם שתי נשים, בזמן שאשתו עמו וישן עמהן בפונדקי, מפני שאשתו משמרתו. מתייחד אדם עם אמו ועם ביתו, וישן עמהם בקירוב בשר, ואם הגדילו,
זו ישנה בכסותה, וזה ישן בכסותו. משנה י"ג. לא ילמד אדם רווק סופרים, ולא תלמד אישה סופרים. רבי אליעזר אומר, אף מי שאין לו אישה לא ילמד סופרים. משנה י"ד. רבי יהודה אומר, לא יראה רווק בהמה, ולא ישנו שני רווקים בטלית אחת, וחכמים מתירים. כל שעסקו עם הנשים, לא יתייחד עם הנשים, ולא ילמד אדם את בנו אומנות בין הנשים. רבי מאיר אומר, לעולם ילמד אדם את בנו אומנות נקייה וקלה, ויתפלל למי שהעושר והנכסים שלו, שאין אומנות, שאין בה עניות ועשירות, שלא עניות מן האומנות, ולא עשירות מן האומנות, אלא הכל לפי זכותו. רבי שמעון בן אלעזר אומר, ראית מימיך חיה ועוף שיש להם אומנות, והן מתפרנסין שלא בצער, והלא לא נבראו אלא לשמשני, ואני נבראתי לשמש את קוני, אינו דין שאתפרנס שלא בצער, אלא שהריעותי מעשיי וקיפחתי את פרנסתי. אבא גוריין איש צדיין אומר משום אבא גוריה, לא ילמד אדם את בנו חמר, גמל, ספר, ספן, רועה וחנווני, שאומנותן אומנות ליסטים. רבי יהודה אומר בשמו, החמרים רובן רשעים, והגמלין רובן כשרים, הספנין רובן חסידים. טוב שברופאים לגיהינום, והכשר שבטבחים שותפו של עמלק. רבי נאוראי אומר, מניח אני כל אומנות שבעולם, ואיני מלמד את בני אלא תורה, שאדם אוכל מסחרה בעולם הזה, וקרן קיימת לעולם הבא, ושאר כל אומנות אינן כן. כשאדם בא לידי חולי, או לידי זקנה, או לידי סורין, אינו יכול לעסוק במלאכתו, הרי הוא מת ברעב. אבל התורה אינה כן, אלא משמרתו מכל רע בנערותו, ונותנת לו אחרית ותקווה בזקנותו. בנערותו מה הוא אומר? וכויה השם יחליפו כוח. בזקנותו מה הוא אומר? עוד ינובון בשיבה. וכן הוא אומר באברהם אבינו עליו השלום, ואברהם זקן, והשם ברך את אברהם בכל. מצינו שעשה אברהם אבינו את כל התורה כולה, עד שלא ניתנה, שנאמר, עקב אשר שמע אברהם בקולי, וישמור בשמרתי, מצוותיי, חוקותיי ותורותיי.